תחשבו אותי כאילו אני אלוהים, אני אישה מאמינה, רק מאמינה, לא יותר. מאמינה, ואני מברכת אנשים מהלב, לא ברמאות, לא בשביל כסף, בשביל שום דבר. אני עושה דברים רק טובים, מה שלמדתי מהבית ומחמתי. אני חמתי גם מרוקאית. חמתי את הדתייה, מאוד מאוד. אז יש משהו בשושלת. אז אמרתי לו, זה אני. אז הוא אומר, את קיבלת עכשיו השלישי, ועובדיה יוסף הרביעי. יש ארבע כיסאות כזה בארץ. אז רחמים היה גם הוא צילם. גם הוא מוכר דברים כאלו, ויש לו ב...